אנחנו לומדים שולחן ערוך סימן ד', אנחנו נמצאים עכשיו בסעיף ט'. מים של נטילת ידיים שחרית, אסור ליהנות מהם, ולא ישפכם במים, ולא ישפכם בבית, ולא במקום שעוברים שם בני אדם. זאת אומרת, אסור להשתמש בהם שום שימוש, לא לעשות עם זה ספונג'ה, ולא להשקות עם זה עציצים, ולא גינה, ולא לרחוץ שום דבר, לא כביסה, לא שום דבר, כי המים האלו הם מים טמאים. ומאוד יש להיזהר גם לא לשפוך אותם בתוך כיור, שיש שם כלי אכילה ושתייה. ואם בכל זאת מישהו לא ידע ושפך על כלים, אז צריך להדיח ולשטוף את הכלים היטב היטב. הדבר הטוב ביותר זה לשפוך את זה בתוך כיור ריק או בתוך השירותים. גם אם היה במקרה איזה צואה או משהו בשירותים ועל ידי זה הצואה נשטפה, זה בסדר. אבל אסור להשתמש בהם לשום שימוש אחר. כל טוב. תלמוד 10 הספירות, חלק ראשון. תשובה זין מדברת על עניין של אוויר ריקני. מה זה אוויר ריקני ברוחניות? אז הוא אומר, אור דחסדים, לפני שהוא מלביש על אור החוכמה, הוא נקרא אוויר ריקני. משמעות הדבר, בזמן שהאדם עושה פעולות של השפעה, הן בין אדם לחברו והן בין אדם למקום, אז הוא צריך להשתוקק שיהיה לו קשר עם המלך. זה נקרא אוויר ריקני. אגם שיש לו תענוג מהמעשים של ההשפעה שלו, אבל הוא צריך להשתוקק שיהיה לו מגע עם המלך. תשובה אחת, אחר כך. קודם ואחר כך ברוחניות, זה עניין של סיבה ומסובב. באופן כללי צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מסובב כל הסיבות, והסיבה והמסובב, הכל מעת השם יתברך. הקדמת ספר הזוהר, אות למד זין. עלת אות ב', נכנסה אות ב' לפני הקדוש ברוך הוא, אמרה לי, ריבון אלמה, ניחא קמך למברי באלמה. נוח לפניך לברוא בי את העולם. ובאמת הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באות ב', כי האות הראשונה בתורה היא ב', בראשית. מה הסיבה? דבי מברכן לך לאלה ותתה. הבית מרמזת על ברכה. בי מברכים אותך למעלה ולמטה. מסביר רבנו בעל הסולם שהאות ב' מרמזת על חסדים. וחסדים זה הברכה של החיים שלנו. כשאדם מסוגל ללכת בחסדים, זה הברכה. כשאדם מסוגל ללכת לאמונה, זה הברכה. וידוע שעל אור דחסדים אין שום צמצום. בזמן שאדם רוצה להשפיע, אין על זה הגבלות. אור החסדים מאיר בשווה מאין סוף ועד העולם הזה. ואין בו בכלל אחיזה לקליפות. הקליפות לא סובלות את החסדים, כי הן הפוכות מהחסדים. לכן, הברכה, הבית נבחרה בתור האות שפותחת את בריאת העולם, בגלל הנקודה והתכונה הזאת. אנחנו גם עושים סעודה של פירות בט"ו בשבט, אומר הזוהר הקדוש, אל אחר יסתריס ולא אב את פיר. אלוהים אחרים הוא מסורס והוא לא עושה פירות. מה שאין כן אלו שהולכים בדרכי הקדושה, יש להם פירות. בכדי להדגיש את זה עושים סעודה של פירות בט"ו בשבט. אומר בעל הסולם, הברכה, החסדים האלו זה הפירות.
אמר לקוד שבריחו, אה ודאי בך עברי אלמה, בוודאי בך אני עברה את העולם, ואת תהיה שירותה למעברי אלמה, את תהיה התחלה לבריאת העולם. הקדוש ברוך הוא הסכים, כי כתוב, כי אמרתי עולם חסד ייבנה, ייבנה זה מלשון בניין והבנה, בגלל שעל ידי החסדים יש לנו הבנה מי הולך בדרך השם יתברך ומי הולך בדרך הסתרה אחת. שאלה שהולכים בדרך השם יתברך יש להם ברכה. כפי שאומר הפסוק, ובחנו נינה בזאת, עשו לי מבחן, אמר השם צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים והריקותי לכם ברכה עד בלי די. הכוונה שהאדם זוכה לפירות. הפירות זה היכולת ללכת בחסדים, היכולת לראות את השני, היכולת לאהוב, להאמין. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים ללא עבדו. לכן הבית נבחר. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לה, את היא התחלה, התחלה לבריאת העולם, בגלל שיש גם עניין לקבל את תורה חוכמה. אבל החסדים נקבעו כעיקר, ואור החוכמה, ועניין של פריאה או רביעה במדרגות התורה, זה נבחן לתוספת ולא לעיקר. כל טוב.